וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום. פה התורה באה לתאר לנו מעשה הפרשה הזאת היא לא רק מה שהיה עם יעקב אבינו באופן אישי, כמו שיש הרבה חושבים ומקשים ושואלים ותרצים. יעקב אבינו הוא עושה את המלחמה של כל עם ישראל, שלנו. והפרשה הזו, כך רבותינו אומרים, היא שייכת לכל דור ודור, לכל שנה ושנה, וכל יום ויום. יש לנו מלחמה עם עשיו. ועשיו זה לא רק מלחמה פיזית, רבותיי. עשיו זה יותר מלחמה רוחנית. כלומר, עשיו מדמה לחלותנו, חס ושלום. והוא מנסה גם בצד הפיזי להילחם בעם ישראל, וגם בצד הרוחני לעקור אותנו, חס ושלום, מהתורה. ולהחליש אותנו בלימוד התורה, בכל דרך שהיא. וזה יכול להיות גם בתוך האדם עצמו. הרי ידוע שהאדם הוא האויב של עצמו, מה פירוש? כל אחד מאיתנו שנברא, יש לו יצר הטוב ויצר הרע. ואדם לא יכול להגיד מה אני יכול לעשות. אתה כן יכול לעשות. פסוק אומר בפירוש, החלש יאמר גיבור אני. יכול ויכול, רק לא רוצה. התפנק והכל הכניסו לו את הכל לתוך הפה. יש בגמרא איזו סוגיה שם שהגמרא דנה, והגמרא אומרת הרי שולחן והרי אוכל והרי סכין והרי כפית ואין לנו פה לאכול. מה הגמרא רוצה להגיד? שכל לימוד תורה, אין לימוד תורה קשה ואין קיום מצוות שהוא קשה ואין מאבק באיזה תחום שיהיה שהוא קשה. צריך רצון, פה לאכול. זאת אומרת, הכינו לך הכל. גם אם אדם יש לו קושייה באיזה פסוק. אתם יודעים כמה מפרשים יש על התורה? אם אני אגיד לכם 10,000, תאמינו לי שזה עוד קצת. מה שהוציאו מקראות רב פנינים זה תודעת עניות, לא שאני מזלזל בהם, אשריהם ואשרי חלקם שירבו תורה בישראל. אבל אתם יודעים כמה פירושים יש לתורה? לא רק 70 פנים לתורה, אלא תרי"ג, ולא רק תרי"ג, אלא כך כותב רבנו ארי, 600,000 פירושים יש לכל תיבה ותיבה בתורה. ומה עושים הנפטרים עכשיו שם לעולם האמת? אז הם לומדים תורה והם לא שוכחים את מה שהם לומדים. פה אנחנו שוכחים, צריכים לחזור. אז מה הם עושים? כל פעם לומדים עוד דבר שאתמול הם לא למדו. וזה מה שלמדנו פעם, רבי יעקב צמח עליו השלום, גיסו של רבי חיים ויטל, הוא תלמיד רבנו הארי, הוא בעצמו כותב, מה עונש, מה קרה פה עם אליהו הנביא? אליהו הנביא כינה פעמיים לשם השם. פעם זה היה פנחס בן אלעזר, שהרג את זמרי בן סלו, ויצא נגד כולם. כולם היו איתו. ושבט שמעון היו הכי תקיפים. תלמידי חכמים היה שם. זה לא איזה פרחחים מהרחוב. לא. והוא עמד והוא הלך והרג נשיא שבט מישראל וביזו אותו ואמרו לו ראיתם זה שמי, מאיפה הוא בא? מאימא של מאיפה הוא הביא, איך הוא רצח? הוא אכזרי חס ושלום. מאיפה בא לו אכזריות? זה מאיזה גוי? מי זה הגוי? מצאו. סבא שלו היה יתרו כי הוא נסע, כתוב הפסוק ואלעזר בן אהרון לקח לו מבנות פרוטיאל לו לאישה. מי זה פרוטיאל? יתרו היו לו 7 שמות.
פוטיאל פיתם עגלים לעבודה זרה. היה מגדל אצלו ברפת עגלים, ומגדל אותם, וכל יום אומר לשם ייחוד, שבי לעבודה זרה, להכעיס את הבורא. אחר כך התגייר, והוא זכה, חתן שלו זה משה רבנו. החתן השני, פינחס בן אלעזר, אחיין של משה רבנו. יותר מאחיין אפילו, זה נכד של אהרון, לקח את הבת השנייה. היו לו שבע בנות, כתוב בפסוק, כהן מדיין שבע בנות. והוא, פינחס, יצא נגד, באה התורה ויחסה אותו. פינחס בן אלעזר בן אהרון הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל. קנו את קנאתי בתוכה, ולא קיליתי את בני ישראל בקנאתי. ונתן לו שלום, הקדוש ברוך הוא. אז אם כן, אנחנו רואים פה שיש ביד האדם, וגם אם כולם נגדו, יש ביד האדם. הקדוש ברוך הוא מנסה אותנו. כל אחד יש לו ניסיון בתחום שלו. בבית, במשפחה, בשכונה, בבית הכנסת, בכל מקום ומקום, מול כל אחד ואחד. רק מה? צריך לדעת את ההלכה. מה ההלכה אומרת? גם פנחס, כשעשה מה שעשה, הוא הלך למשה רבנו לפני כן, ואמר לו, רבנו, למדתנו, הבועל הרמית, קנאים פוגעים בו. אמר לו, נכון. ההלכה, ואין מורין כן. אני לא אורות, אני לא יכול. אבל קריינה, ככה הגמרא אומרת, קריינה דאיגרתא, איהו לבה פרוונקא. כלומר, מי שקרא את האיגרת, הוא יבצע אותה. אז הוא ישר הבין, והוא הלך מועסה, וישיב את חמת ישראל, ואחר כך קינה פעם שנייה. עכשיו מה קורה איתו? ציווה אותו הקדוש ברוך הוא, שם פגש אותו הקדוש ברוך הוא בזמן שהוא היה אליהו הנביא, הפך להיות מלאך, אליהו הנביא. והוא אומר לקדוש ברוך הוא, קנאו קינאתי, כעזבו בריתך בית ישראל. אמרו, מה? אתה מדבר על הבנים שלי, אתה אומר עליהם שהם עזבו ברית? לא כולם, חלק עזבו, אבל לא כולם. למה אתה אומר, עזבו בריתך? חייך, שכל ברית מילה הוא ברית מילה, אתה תבוא לשם, ותהיה נוכח, ותעלה ותעיד, ותגיד לי, שפלוני מל את בנו, כך וכך קרא לו. רק שלא יקרא לו שמות של כל מיני. עמית, כספר, אני יודע מה, סבין בנק, כל מיני, יש להם שמות היום של, כן, אדיר. אדיר במרום השם, אבל לא, לא בן אדם. כן, צריך לקרוא שמות של בני אדם. חוסר בתנך שמות של, שתח ספר דברי הימים ותראה מלא שמות יש. בלי סוף, קוראים כשמות של גויים. אז הוא עולה ומעיד. אז אומר רבי יעקב צמח, איזה עונש זה? יופי לו, הוא הולך כל יום ברית מילה, פעמים אלף בריתות ביום אחד. ועולה ומעיד, אומר לו, שם למעלה, בשמיים הוא יושב שם. כל רגע יש חידוש אחר, אור אחר שלא היה מקודם. והם נהנים כולם, כל הצדיקים מזיו השכינה, איזה הנאה, איזו הנאה, אי אפשר לתאר אותה. והרמב״ם כותב, כמו שתלך להסביר כעת לעיוור מלידה, תנסה להסביר לו, מה זה צבע אדום, מה זה ארגמן, מה זה אורות תחשים, הוא לא יכול לתאר לו, כי הוא לא ראה מעולם. מי שראה פעם יכול להבין. כמו שתלך, תיקח חרש מלידה, תסביר לו מה זה מנגינות ואיזו מוזיקה יש, ואיזה כל מיני מהוולת, איך אומרים היום, מקם וכדומה, וסולמות, הוא לא הבין, אתה מדבר איתו, בסדר. אתה עושה לו בשפת הסימנים, אבל הוא לא מבין מה זה. וכן הסריס, הוא לא יודע מה זה אישה, כי הוא לא, אין לו את, את העניין הזה בכלל. וכן זה הדרך, כל מי שחסר באיזה דבר בר מינן, לא תוכל להסביר לו. כך אנחנו, אומר הרמב״ם, לא נוכל להבין לעולם מה זה שמה למעלה.
מה הם נהנים שם למעלה. ואדם צריך לדעת ששם הכל בחשבון. לא כל אחד מי שבא, חושב עולם הבא זה מאחל כל אדם. מי שבא, ברוך הבא. והוא איך שהוא מת, אומר, תפלל עלינו שם למעלה, תשמור עלינו. הוא ישמור, שוגע. הוא צריך שמירה. אפילו יהיה צדיק שבצדיקים. צדיק שבצדיקים. צריך שמירה, שנה שלמה, אוי ואבוי. דין וחשבון. מי לא מפחד? איך אנחנו אומרים בראש השנה ויום כיפור? אדוני, מי לא יירא מיום הדין הנורא? כי לך יעתה גדולה וגבורה. באתר די זיקוקין די נורא. מי יעמוד בסוד קדושים אדוני? מישהו יכול להגיד ניקיתי ליבי? אף אחד. אפילו משה רבנו לפני פטירתו, השבחו מצא לו 6 סעיפים. מה לו, אמרת ככה, אמרת ככה, אמרת ככה, אני לא רוצה לחזור עליהם כדי לא להסתבך. אז רבותיי, אין דבר כזה. פה בחיים, כמה שאדם יכול לתקן, יתקן. ולא יסמוך על הילדים שלו. ולא על אף אחד אחר. כי הם יאכלו, ישתו, יעשו סעודות. באולם, היום עושים באולמות. מצרים, חלקים להם זה, משרים להם שירים. הכל, רק חסר מוזיקה. שכאלה מביאים מוזיקה לבית הקברות גם. בכן זה הדרך. פעם נפטר יהודי אחד, תמיד חכם. אני למדתי אצלו בתלמוד תורה. הוא היה מורה לשירים, שירים, שירי קודש. והיה מלמד אותם, והיה בקי בכל. לא יודע משום מה, התלמידים שלו, החברים שלו, בלוויה, אני זוכר, הייתי בלוויה, יצא מישיבת פורת יוסף, הביאו והביא, אחד הביא טפ, ושם שם טפ גדול כזה עם בטריות חדשות, שם ופתח את השיר, שהיה שם החכמים לצדקה, צעק עליהם צעקות, ובמקום חיבוי זה, מה אתם עושים בלוויה, אתם עושים לנו שירים כאן, מוזיקה, ואפילו שזה שיר שבח בשם יתברך, אבל כל אחד ילמד, עושים קסטה בלוויה ועושים מוזיקה ברקע, כי הוא אהב את זה. אז בואו נשמיע לו, נלך לב לקבר גם, נשמיע לו. והוא מסכן, הוא צריך לתת דין וחשבון. 12 חודשים. כל יום, כנגד כל הימים של חייו, נותן דין וחשבון מה הוא צריך לעשות. זה לא צחוק. אז לכן, ואז עכשיו נחזור לאליהו הנביא. אליהו הנביא יורד למטה, שעה שהוא יורד מהברית, לברית, באותו רגע הוא מפסיד את האור שיש למעלה. והירושלמי אומר שהצער של הנשמה, כשהיא מגרשים אותה, הוא לא נותן לה רשות להיכנס שם, זה תדע לך, זה דומה לאדם שהלך 3 ימים, 3 לילות, בלי לאכול, בלי לשתות, והוא כעת במדבר, ושמש קופחת על ראשו. והוא צמא למים, והוא מחפש איזה תן לי טיפת מים לשתות. והוא רואה מים שם מולו, אבל אין לו רשות להגיע. ועל זה אמר דוד המלך בתהילים, צמאה לך נפשי. אנחנו קוראים תהילים ולא שמים לב, אנחנו קוראים תהילים, חושב אני מסודר. צמאה לך נפשי, כמה לך בשרי. כארץ צייה ועייף בלי מים. זה הצער שיש לאדם שם. מספיק, זה יותר מגיהנם. הרבה יותר. לכן, מה שאדם פה, בעולם הזה, הולך לבית מדרש כל יום, פלל כל יום, ומבקש מהקדוש ברוך הוא כל יום. והנה רואה כאן את האבות, מי אלה האבות? כל אחד בא, שואל שאלה, למה יצחק עשה ככה? למה הוא סיפר לעשה מה עשה יעקב? למה הוא ככה? למה, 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 למה? והוא בעצמו, למה הוא ככה? אז שאתה מדבר על אחרים. ואתה יודע מה זה? אתה מתפלל. ברוך אתה השם אלוקנו ואלוקי אבותינו. אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. לא ראינו ואלוהי דוד. לא כתוב אלוהי משה, לא כתוב אלוהי שמואל, אלה השלושה. הם אבותינו הקדושים. ואנחנו קוראים כעת בפרשיות האלה את
את המעלה שלהם. זה עד פרשת ויחי. כל הפרשיות האלה, אחת אחרי השנייה. מה היה מעשה האבות כדי לזכור זכות האבות? ואמרתי לכם פעם מה כתב רבנו חיים פלאצ'י? אני אז הבנתי מה שראיתי שהייתי ילד. כל אישה או כל זה, הולכים ברחוב, מישהו החליק. אז נכון, אנשים אומרים, שמאל לעלק, אה? נכון? מכיר את זה? שם השם עליך היה לנו. זה קיצור, שמאל, לא אומר אסם, אסם, זה שמאל, שמאל. כן, קיצור. אז אומר, ואומרים, אברהם, יצחק ויעקב. אומר הרב חיים פלאצ'י, שאתה בסכנה, או כשאתה הולך לפני מלך, או כשאתה נמצא באיזה צרה, או באיזה צער, תגיד, זכות אברהם, יצחק, יעקב, תגיד את השמות שלהם, הם יצילו אותך. לכן תראו, העמידה מתחילה, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב. באים הרפורמים מחשמם, לכתוב אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל, אלוהי עסקה, אלוהי מילקה, אלוהי גולדה, אלוהי לא יודע מה, שום משוגעים. מי אתם? מי יכול לגוע בסידור התפילה? אלה נביאים, 120 אנשי כנסת הגדולה כתבו לנו את סדר התפילה. תפתח ספר של רבי חיים מוולוז'ין, נפש החיים, מה הוא כותב שם? שאיכם בחוכמתם העצומה, וידעו את סודות התורה ואת כל הסודות, וכתבו בדיוק את המילים ואת האותיות. תראה מה כתב רבנו הארי לבד, על מילה, משפט אחד קטן. אתה אומר מגן אברהם? ברוך אתה השם מגן אברהם. אחרי זה, אתה גיבור לעולם השם. כתוב השם באלף, אלף דלת נוניות. והיום בסידורים החדשים, אמרתי לכם, הם יתנו את הדין. השמיטו את זה. בסידורים הקודמים, כתוב בסוגריים, א' ג' למד א'. פעם היה, אפילו פה היה, למעלה, היה בשלט, למעלה א' ג' למד א'. למה? רבנו ארי כתב, שמי שמכוון בזה, פרט בתפילה, אתה אומר, אתה גיבור לעולם השם, תכוון באותיות האלה, א' ג' למד א', אתה תזכה להבין את התורה, זה שם של שר התורה, מלאך, שהוא שר התורה והוא שר הגבורה, נותן לאדם גבורה נגד האויבים שלו. תראו לכם מה זה. והלכו, השמיטו לנו את זה. לכן היום אנחנו ככה נמצאים. אנשים מתנודדים בלי ללמוד תורה, בלי זה, בלי להבין. יודעים, מי שיודע מה זה, יודע מה העניין הזה. אז תראו כמה המעלה הזו גדולה. לכן לא סתם. אז אליהו הנביא, כשהוא יורד לפה, הוא מפסיד מה שאומרים שם בשמיים. הוא לא שומע את החידושים, לא רואה את האורות האלה. זה החיסרון שיש לו. בגלל שדיבר דלתוריה על ישראל, זאת אומרת דיבר גנות. מראה אומרת שהקדוש ברוך הוא לא החניף לאף אחד. יושעיה הנביא דיבר על ישראל, זה נבואה, אבל הוא אמר מה שאמר, ומסכן, נענה, שווה הגע על פי, הביא לו עוגת רצפים, כדי נאות למחל, אמר דלתוריה על בניי. אותו הדבר הושע בן בארי, הקדוש ברוך הוא אומר לו, חטאו ישראל. אז הוא אומר לו, החליפם באומה אחרת. החליפם באומה אחרת? אלה בניי, בני בחוני, בני אברהם, יצחק, יעקב, עד שאני הבאתי אותם לעולם, ועד שגדלו ונולדו, אתה אומר לי, החליפם? במי אני אחליף אותם? אלוהים מלך העולם, השם הכל נהיה בדולו. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר, אני אלמד אותו. לך קח לך אשת זנונים וילדי זנונים כזדנות זני הארץ. וילך ויקח את גומר בת דיבליים. השם יצילנו איזה אישה לקח. וחזרה בתשובה יענו, בסדר? נשא אותה לאישה. והביאה לו בנים. הוא קורא, אחת רוחמה, אחת, אתה יודע איזה שמות שם כתוב. תפתח הושע, פרק א', כתוב שם.
אחרי זה אומר לו הקדוש ברוך הוא, תגרש אותה. אומר לו, איך אני אגרש אותה? יש לי ילדים ממנה. לא, אתה, ומה אתה, ומה הוא, שהוא לא יודע מי זאת אשתו, ולא יודע מי זה הילדים שלו, אם שלו הם, או של מישהו אחר, מאיפה אתה יודע? אתה אומר לי, אני לא יכול לגרש אותה. ישראל, שהם בניי, בני בחוניי, בני אברהם, יצחק ויעקב, שילכו לפניי בתמימות, בקדושה ובטהרה. אתה אומר לי, יחליפם באומה אחרת? מה התחיל לבקש רחמים על עצמו? סלח לי, תרחם עליי, חטאתי, טעיתי. אמר לו, שתוק, עד שאתה מבקש רחמים על עצמך, תבקש רחמים על ישראל. תראו כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. תראו כמה הוא אוהב אותנו. לכן, עכשיו בפרשיות האלה, אנחנו קוראים, אברהם, יצחק, יעקב, מי אלה היו? קדושי עליון, סבלו כל החיים שלהם. ואף פעם לא התלוננו. לא התלוננו. וכאן, מי שקורא את הפרשה, גם כן עומד תמה. הוא, יעקב, מתחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא, ויאמר יעקב, הנה אני מתחיל שם פסוק יוד. ויאמר יעקב, אלוהי אבי אברהם, ואלוהי אבי יצחק, אדוני האומר אליי שוב לארצך ומולדתך ואיטיב עמך. קטונתי מכל החסדים, מכל האמת. וכולי. פסוק הבא הוא אומר, הצילני נא מיד אחים יד עשיו, כי הרי אנוכי אותו פן נבוא והכני עם על בנים. ואתה אמרת, היטב איטיב עמך ושמתי את זרעך ככל הים אשר לא יספר מרוב. יופי, תפילה מאוד יפה. מאוד מרגשת וקולעת. אבל יבוא אדם ויגיד, רגע, אני לא מבין. עוד לא יבשה עד יום מפרשה שעברה. כמה עבר? 20 שנה. הנה פרשה שעברה. מה היה פרשת ויצא? ויצא יעקב באר שעבה. וילך חרנה. ואז לקח מאבני המקום, שם מרעשותה, והיה חלום. מה הוא רואה? והנה סולם מוצב ארצה. וראשו מגיע השמיימה, הוא רואה את כל הגלויות שעתידים להיות, מי יעלה, מי ירד, זה עולה, זה יורד, זה עולה, זה יורד. בסוף, בבוקר הוא קם, ומיד הוא רואה, מה הוא רואה? פה אנחנו רואים שיעקב אבינו היה מרכבה לשם יתברך. שלושת האבות היו מרכבה. אברהם, יצחק, ואברהם כתוב היה השם מעל אברהם. אותו הדבר כתוב ביצחק, אצל יעקב כתוב, והנה אדוני ניצב עליו ויאמר, אני אדוני אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק, הארץ אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה וזרעך. ותראה איזה מילים אומר לו הקדוש ברוך הוא, והיה זרעך כעפר הארץ, ופרצת ימה וקדמה וצפונה ונגבה, ונברכו בך כל משפחות האדמה וזרעך. והנה אנוכי עמך, ושמרתיך בכל אשר תלך. שמרתיך, מבטיח לו. ואשיבותיך אל האדמה הזאת, כי לא אעזובך. עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. עד כאן דברי השם. מיד ויקץ יעקב משנתו. עכשיו כל המפרשים עומדים, מה קורה פה? פתאום הוא מתחיל לצעוק, קטונתי מכל האמת. מכל החסדים, מכל האמת, שעשת את עבדיך, הצילני נא מיד אחים יד עשיו, כי ירא אנוכי אותו. מה אתה ירא? שבוע שעבר, הקדוש ברוך הוא אמר לך, אני עמך, שמרתיך. אלא, רש"י הרגיש בשאלה הזאת. הוא אומר, הוא פחד, עבר 20 שנה, מי יודע, אולי עשיתי עוון, מי יודע, בגלל שאני לא שירתתי את אבא, עשיו היה, עשיו אצל אבא משרת אותו, והיה לובש בגדי חג ביום שהיה משרת את אביו וזה שירות ואני נמצא פה בגולה 20 שנה מי יודע אולי כל ההבטחות שהשם הבטיח אז לפני 20 שנה חס ושלום לא התקיימו ואז הוא צועק קדוש ברוך הוא עוד פעם חשש שמי יגרום החטא זאת אומרת צדיקים אף פעם לא מאמינים בעצמם. אז הבנת עכשיו, זה שהולך אומר לאבא שלו שמת, מסכן אביו,
בוכה, אומר, תצילו אותי. הוא כעת עומד לדין, בבית דין של מעלה, וואה וואה, שבע עדנים יחלפון עלוי. אמר לו, תשמור עליי. הוא אומר, אתה צריך לשמור עליו. שמור עליי. אז כן, היה פעם חכם אחד גדול, נפטר. הוא היה חכם גדול, וצדיק וצנוע. ולא עלינו בלי ילדים, שלא תדעו, שאף אחד לא ידע מה זה. כתב בצוואה שלו שהוא מבקש שבשבעה ימים הראשונים יבואו להתפלל על קברו ויבקשו עליו רחמים. גם כותבים, גם מורבי עליו השלום, כך כתב בצוואה. אז היו הולכים אנשים, תשמע איזה עולם, עולם משוגע, עולם משוגע. תראו לבוא אנשים, ואפילו ביניהם אברכים ותמיד החכמים, אנשים קוראים תהילים ואומרים לו, תעזור לנו, תפלל עלינו, משוגעים. הוא ביקש שהוא נמצא בתוך השבעה, זה הדין הכי קשה, הכי קשה. בגמרא כתוב, הרי למה יושבים שבעה, חוץ מכם? לבכות על האבל, לשלושה ימים לבכי, על ידי הדמעות שאנחנו מורידים עליו, מכפרים לו עוונות. אין אדם שאין לו עוונות. והוא מסכן, היה נפטר בלי בנים, אז ביקש שיבואו לקבר שלו במשך השבעה ימים. כי שבעה ימים זה רעב אמר, והמקור בזוהר פרשת ויהי, כי לא לומדים זוהר. אמר לך, אסור ללמוד זוהר, אבל אתה כבר למדת גמרא, אתה מתחכם. אתה קורא זוהר, יש בחוק לישראל, אתה קורא. תראה מה כתוב שם עם רבי יצחק, אותו סיפור. רבי יצחק ביקש ששבעה ימים ילכו לקבר שלו והתפללו עליו, כי הוא זקוק לעזרה. כן, אז הבנים לא יכולים ללמוד תורה, כי אסור להם שבעה ימים, אבל ילכו הקרובים, שאר החברים, המכרים, לבקש עליו רחמים, כן? אבל לא לבקש ממנו. שנה שלמה לא מבקשים מהמת כלום. מי שאומר לכם אחרת, הוא לא יודע מה שהוא מדבר. הוא לא אחראי. 12 חודש, הוא עסוק בחשבון שלו למעלה. תראה, הרמ"א כותב פרשת משפטים בזוהר, שם מובא על הפסוק, ולא ידע כי בנפשו הוא. מי זה לא ידע כי בנפשו הוא? אומר הזוהר שהוא הולך לוקח אלמנה, ובתוך המעיים שלה נמצא חלק מהנשמה של בעלה. בעלה היה איתה שנים על שנים, אפילו פעם, פעמיים. כל שכן אם היה כמה וכמה שנים, הוא רגיל איתה, יש חלק שאני שמע שם. פתאום בא גבר אחר, לוקח אותה, והוא רוצה לריב איתו, אני יש לי מנוחה פה, מה אתה... עכשיו נשמע, חלק ממנה נמצאת בשם, חלק למעלה, חלק בקבר, חלק בתוך הגוף של האלמנה. והוא בא לוקח אותה, מתחיל לריב איתו, ואו שהוא ינצח או זה ינצח. מי זה ינצח? או שינצח, המת ינצח, ואז הוא יהרוג את זה שלקח אותה. או שהוא ינצח ויוציא אותו משם. ילך למעלה, חלס. יחזור לי, ישוב לי, מעלומה, כך כתוב פסוק. אז שמה הזוהר אומר, הרמ"א כותב, אז יש ויכוח. מה עדים, בשנה הראשונה מותר לקחת אותם, או בשנה הבאה? חכה עוד שנה. הרמ"ק אומר, מה חכה עוד שנה? בשנה הראשונה הוא בכלל, הוא לא יכול להתעסק איתך. כי הוא עסוק בעסקים שלו. הוא טרוד, אבל סתן נעליי. הוא אומר לו, בסדר, עכשיו אני אגמור שם, הוא יגמור שם. אחר כך הוא יתחיל איתו פה. כך כותב הרמ"ק, באור החמה, הביא את זה רבי אברהם אזולאי. אבל רבי אברהם גלנטי כתב להפך. כתב שנה ראשונה זה עיקר הסכנה, שהסכנה אחר כך. אז מה עשו? הרשש תיקן, תיקון אלמנה היו עושים. ועם עשרה, נותנים לו, נותנים צדקה לעילוי נשמתו, והבעל הזה החדש, הגבר שבא לקחת אותה, מבקש רחמים וכו' וכו' וכו'. היה מעשה פעם, זמן עטורי זהב. היה לפני 350 שנה, קרוב ל-400. בדוד סגל, הוא היה לוי, חתנו של הגאון הבית חדש. בית חדש היה גדול הדור, רבי יואל סירקיש, היה קדוש מאוד. ת
תלמידו היה רבי דוד סגל, היו כמה תלמידים. ויום אחד הבת של הבח עברה, שמעה אותו, הוא היה לומד הרמב״ם, מלמד אותם הרמב״ם, הלכות, ספר תורה. הספר תורה צריך להיזהר לכתוב את האותיות בתוך הספר. וצריך לכתוב אותם שם בפנים. ויש שורות. הרב עודד, אתה יכול להשאיר אצלי את החומר, אם צריך, איך שתרצה. חילה, שריך. זה עושה ומעשה של להציל את עם ישראל. עושה ומעשה להציל את החיים שלנו. אז אתם יודעים מה האיראנים מתכננים עלינו כל הזמן. גם כעת בימים האלה עצמם. נורא והיום. וזה מלחמות ואיזה זה. ומה מכינה ישראל, מה מכינים זה. עכשיו היה להם גם התקפת סייבר. שם, באיראן, עכשיו מתגלה, לא ידעו מזה. שרפו שם מאות סניפי בנקים. שמעת? העלו אותם באש. עכשיו לא רק שהעלו אותם באש, נלחמו גם עם, עם התוכניות. גילו, היום התגלה, קרוב ל-10 מיליון חשבונות בנק התגלו החוצה. זאת אומרת, אין סודיות בנקים שם כעת. והם אומרים, זה לא יכול להיות, זה רק מדינה עשתה את זה. כי אדם פרטי או קבוצת אנשים, אזרחים מהשורה, לא יכולים להשתלט על דבר כזה. והם מכינים כעת התקפה או על ארצות הברית או חס ושלום. לא יבוא ולא יהיה. כל הזמן, כל שעה יש, תדעו, יש כל שעה איזה התראה ואיזה זה מלחמה איתם, והיא השם ישמור. שבוע שעבר ישראל אימה עליהם, בסתר, אני יודע את זה, אימה עליהם שאם הם מתחילים, יש להם פצצות להשמיד את כל העולם, לישראל. אז הם חושבים כמה פעמים, אבל המצב מאוד מתוח, מאוד. מה שאתם רואים בצפון, בדרום, זה, ואתם לא רואים כל הזמן, יש אימונים וכל מיני, זה כל פעם רוצים להראות להם, הנה זרקו, העיפו איזה, עשו ניסויי טילים, עשו זה, גם שבוע שעבר, גם השבוע, כל הזמן אין רגע שקט. נמצאים במלחמה. וטוב שיש לנו אנשים טובים שמצילים את עם ישראל מבאר שחת. כעת מגיע חנוכה ואף אחד לא יודע מה עומד להיות. היוונים, המתייוונים, יש לנו מתייוונים בתוכנו גם, שם רחם. אז עכשיו אני חוזר לתורי זהב, כן, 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 הסתכלתי עליך. חוזר לתורי זהב, אז הוא שם, הרמב״ם כתב, אסור לצאת שהמילה בספר תורה תצא מהשורה החוצה. עכשיו, הרבה פעמים אתה תראה בספר תורה שיצא אות או שניים. אז הרמב״ם כותב, אם זה מילה, נגיד, היה כתוב את, והתף יצאה, זה לא בסדר. או את אחד בפנים, או את אחד בחוץ. זה לא בסדר, זה פסול. אבל אם היה כתוב, כי במקלי, במקלי, וכמה במקלי יש? בית, מם, קוף, למד, יוד, 5 אותיות. 2 אותיות בחוץ, זה קשר. למה? יש 3 אותיות בפנים, הרוב בפנים. יש בזה הלכות, הלכות ספר תורה זה, צריכים לדעת אותם, להיות בקיאים בהם, לדעת מה פסול, מה לא פסול. וכל קורא בתורה צריך לדעת. לכן, נותנים לילד לקרוא בתורה, והוא לא יודע בין ימינו לשמאלו. לפעמים ספר תורה פסול, מברכים ברכות לבטלה. זה לא פשוט. אני פעם, יום אחד קראתי בתורה, העלו אותי, לפני שנים, היה פרשת בשלח. אני זוכר, שם פרשת המן, לא יודע, אחרי זה היה שם. היה איזה שתי מילים שנראים כמו מילה אחת. עמדתי. בא שם החזן הזה, הוא היה אבו עלי, עליו השלום, הלך לעולמו. מה ירחמו. אבל זה בסדר, זה בסדר, בסדר. טוב, מה אני אעשה? בסדר, בסדר, גמרתי. איך שגמרתי, הלכתי לארון, הוצאתי שולחן ערוך יורד דעה, פסול. ספר תורה פסול. אז טוב שיש שומרים.
אם אין שומרים, אתה לא יכול לעשות כלום. אין מה לעשות. אז עכשיו מה היה עם התורי זהב? בדיוק השאלה הזאת. שם הרמב״ם כתב שיש תיבה שהיא 10 או 11 אותיות למשפחותיהם. והבח הסתפק, איך יכול להיות? הוא ספר את האותיות, זה לא... עברה ביתו, שמעה את אבא שואל, אמרה לו, אבא, אני ראיתי בדברי הימים, כתוב למשפחותיהם מלא, כמו שכתב הרמב״ם. איך היא זכרה וידעה שזה נמצא רק בדברי הימים. אמר לה, ביתי יפה כלבנה ברק החמה, אשרייך ואשרי חלקך. שאת הצלת אותי עכשיו להבין את דברי הרמב״ם. התורי זהב היה יושב שם, היה בגיל 16. אמר לו, הרב, הגיע הזמן לקדש הלבנה. הרי אנחנו אומרים בחת הלבנה. אשכנזים אומרים קידוש לבנה. אמר, לא בסדר, אני נותן לך את הבת שלי. ולקח אותו חתן, גאון גדול, שני גאונים. הוא מביא הרבה דברים בשמו, התורי זהב, וואו. בזמנו היה השח, רבי שבתאי כהן, וואו, אש, היה אש לגופרי. נלחם נגד התורי זהב, כתב עליו, זה יצא נגדו, בכמה הלכות, לא חלילה נגדו אישי, אבל נגד ההלכות שלו. ותראו בשולחן ערוך הגדול, יש שם, תראו בצד, יש הרבה מפרשים, ביניהם יש אחד נקודות הכסף. מי זה? זה השח. מחוץ הפירוש שלו, האישי שלו, הוא עשה הגהות על התורי זהב. על שם הפסוק, זה חליף את האותיות. תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף. בשיר השירים כתוב תורי בטף. תור מזהב, זאת אומרת, היונות החומות האלה הקטנות, אלה נקראים תורים. תורי זהב נעשה לך, ויהיה להם נקודות כסף, זה יפה. אז הוא כתב כאילו, אני מייפה את התורי זהב, תורי זה בטוטט, טוטוטוטו, אויבי ישראל ימותו. אז הוא כתב לו שמה, נקודות הכסף. ואחרי זה נפגשו, הוא בא אצלו ללבוב, איזה כבוד עשה לו, ואיזה שמחה, וביום שבת שניהם דרשו יחד. כל העם עמדו מוכי הלם, כי ידעו, הנה, שני הברי פלוגתא, זה אומר כך וזה אומר כך, והם, יש ביניהם כאילו יריבות. לא, יש להם אהבה. אז הוא התורי זהב, למה הבאתי אותו? היה פעם אחת, איש אחד, לא הולך, הולך למות, ולא מה לעשות. והיה גוסס, הוא באמת חולה, חולה מאוד, לא ידעו מה לעשות איתו. התחיל לבכות, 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 אשתו, סקנה, סועדת אותו, מטפלת בו, אישה זריזה איתה חכמה. למה אתה בוכה? אמר לה, כן, הוא בוכה, הוא הולך חק בית הקברות, שמה קר, שמה חם, שמה זה, אין מזגן, אין כלום, אין זה, אין אוכל. הוא בבית הקברות, יש גם, ועד פה תעשי חיים. מה זה חיים? אני אפקע לך. לא, אני יודע מה זה העולם, אי אפשר להאמין לאף אחד. את הולכי תתחתני ותעשי פרק ב' בחיים, בתהני, תשמחי, והוא בוכה, בוכה. זו מסכנה, אמרה לו, לא, אני מבטיחה לך שאני לא אתחתן. מבטיחה? כן. תשבעי לי, נתנה לו יד, שתשבעה לו. מה אתה עושה? זה חולה גוסס, מסכן, הראש שלו לא במקום, נשמע. טוב, והנה באמת, אחרי שבועיים הלך זה לעולמו. הלך לעולמו וקברו אותו, והיא נשארה עם ילדים קטנים. ואישה חכמה, יפה, נאה, וטובת מראה, ויש לה מידות טובות. משהו יוצאת מהכלל, יודעת לבשל, יודעת, יודעת הכל. בקיצור, אישה של בית א' א', הלוואי על כל אחד. אז אחרי חודש היה איזה עשיר אחד שהוא גם היה אלמן, רצה אותה. אחרי חודש מותר לה. אז פנה אליה, אמרה לו, לא בא בחשבון, לא וכך היה. אחרי חודש, חודשיים, שלושה, היא רואה שהיא סובלת עם הילדים, עם הזה, מה, אין לה בעל.
ואז לא היה לו ביטוח לאומי ולא כלום, את הנפולנים יתנו או הרומנים, אה? מה עושים? אחד הראה לי היום, יש לו מתכון של סופגניה רומנית, שמעת דבר כזה? אני גם לא שמעתי, רק היום. בקיצור, מה יהיה, מה לא יהיה, וזה וזה, והוא רוצה אותה מאוד, ידע, הוא יפסיד אם לא ייקח אותה. ולא חבל עליה, אישה כזו יקרה, תלך ככה, בת 30 וכמה, מה? עדיין ג'דאית. הלכו לתורי זהב, לשאול אותו. אמר להם, דבריו בטלים ומבוטלים, לא שחררים, זה רק הימין. אני עושה לה אתרה והיא תתחתן איתו. אל תפחדו. כתב פסק. אפילו שהוא היה מחמיר תמיד, פה, אמר, לא. זה היה באונס, זה היה מתוך כפייה, זה לא נקרא. טוב, והנה, אז היא שמעה ככה לאט לאט, התרצתה, אין מה לעשות, התרצתה. פה ושם התרצתה, והכינו, קבעו זמן לחתונה עוד חודש. והנה, מגיע המת בלילה. אמר לה, אני ריבלק, נשבעת לי, נתת לי כף יד, תקיעת כף. אני אבוא, אני ארוג אותך, אני אחנוק אותך. אתה מפחדת. מרוב הפחד, נהייתה חולה, בבוקר לא יכלה לקום מהמיטה. באו האחיות שלה, באו משפחה, מה יש לך? לא מרגישה טוב. לא אמרה להם כלום, ולא אכלה כל אותו היום מאומה. אפילו מים לא הכניסה לפה. טוב, עבר היום, יומיים, שלוש, מה יש לך? רואים שהיא הולכת למות, מה, גם היא תמות? בסוף היא סיפרה. הלכו לתורי זהב. אמר, אל תשימו לו לב, הוא קשקשן זה, היא תתחתן איתו. טוב, אז היא התגברה, אכלה, שתתה, כי הרב אמר. חזרה, עבר שבוע, שבועיים, פתאום עוד פעם מגיע זה. אומר לה, לא יעזור לך כלום, בכלל דרבו. הוא יעשה לה כך וכך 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 וכך, שתיזהר. עוד פעם, אז הפעם היא כבר עזרה אומץ, דיברה עם בני משפחתה, הלכו מיד לרב. אמרו לו, תראה, הוא בא פעם שנייה. אמר, הוא לא יכול לעשות כלום ולא יהיה כלום, כי אין כלום. לא, זה לא מצחיק. קיצור, מה עושים? אחה, הלכו לזה, עוד פעם, מכינים את צורכי החתונה, קנתה סמלה, קנתה הכל, נעליים, רוצים כותכם, כובע יפה עם נוצה, כמו של המלכה אליזבת. ועם זה והכל, משהו מיוחד. טוב, הכינו, זה בא בפעם השלישית. אמר לה, זה הפעם האחרונה, פעם הבאה הוא בא, הוא הורג אותה. זו קיבלה מחלה, נחלתה, התחילה לקסוס, ודאי. הפסיקה לאכול שלושה ימים, שלושה לילות, הלכו לתורי זהב, אמרו לו, הרב, תראה מה, באיזה תספוכת הכנסנו. מראש לא היינו מתחילים עם כל הסיפור הזה. די, נוותר על זה, לא... לא, לא, לא זה, רק הוא ישנו בעולם, לא שלא תחתן, לא תמות ולא תחתן. אמר, אין דבר כזה. אני אמרתי, אז לא יהיה כלום. ואז הלך, קם, לקח את הפסק שלו, והלך לבית של האישה הזאת, היא הייתה גוססת. עמד ליד המיטה, אמר, ריבונו של עולם, אתה יודע, אתה אמת, ותורתך אמת, משה אמת ותורתו אמת. ואתה לפי ההלכה, אני כתבתי א', ב', ג', ד', הנה הנימוקים כולם. אני מודיע בפני בית דין של מעלה, ובית דין של מטה, פה אני מושיב בית דין של מטה. שהפסק שלי הוא פסק אמיתי, והאישה הזאת צריכה לחיות, והמת לא יכול לעשות לה כלום. גמר את זה והלך.
אמר, אל תדאגו. אחרי חצי שעה מתעוררת זאת האישה, קמה על רגליה, חלס, והייתה אולי 100 שנה. בביא הבנים, והיה, מה זה התורה? שוב, התורה. לכן, תדעו, זה אם רק התורה זהב, תאר לך מה יעקב אבינו יכל לעשות. אז הוא התפלל יעקב אבינו עלינו. מה הוא אמר? הצילני נע מיד אחי מיד עשיו. למה מיד אחי מיד עשיו? אז החכמים אמרו שאדם שמתפלל צריך להתפלל תפילה ברורה, מדויקת, שלא תשתמע לשתי פנים. שלא יגיד, לפעמים יש בן אדם סתם, הוא כזה חנפן, וכל אחד אומר, אחי, אל תדאג, אחותי, אתה, אחי, איזה אחותי. בפיו שלא מדבר את רעהו, בקרבו עושים אור בו. אנחנו פוגשים כאלה בלי סוף, עושים את עצמנו לא יודעים. אומר, לא, זה אחי, אבל זה, אני צריך את עשיו, עשיו, הוא ה... אבל הפירוש העיקרי שהגמרא אמרה, מיד אחי, מיד עשיו. הוא משתמש בכל השיטות. משתמש בשיטה שאני אח שלך ואני רוצה את טובתך ותשמע, תראה כמה טוב לגויים, כאילו טוב להם. ואיזה בגדים הם לובשים, תלבש כמותם. תלמד את הלימודים שלהם, לימודי היסטוריה ולימודי העברית ומוזיקה שלהם וטטטטם. ואיך שהם מפרסמים לנשים, תהיה אישה אירופית. תבואי לחנות זה וזה, ותקני שמה, בגינם ישרפו אותה, את החנות עם ה... ובקיצור, וכן על זה הדרך, וככה מקלקלים אותם. מביאים להם אינטרנט, מביאים להם אתר היכרויות, מביאים להם, אתם יודעים כך, את כל מה שקורה. והם עושים, ואומר, מה אתה רוצה? זה אחי. הוא רוצה לעזור, מה? הוא רוצה למצוא לו שידור. מסכנות בנות נשוות איזה, מה? אז תגיד לי, מה היה בדור שעבר? ומה היה לפני שנה ולפני 10 שנים, ושלא היו אלה המנעולים האלה? מה היה? לא התחתנו אנשים? ואיך אנחנו התחתנו? עושה פה סקר. מי הכיר דרך איזה שטחניות, שפתיח, מצלמת? שטחני, תביא תמונה, תביא זה, רשעים, זה אחי. ויש עשיו, אבל הוא עשיו, אבל יש עשיו, הוא גלוי פנים, בא איתך חזיתית, להילחם איתך. וזה אמר, כי הרי אנוכי אותו פן יבוא ויקני הם על בנים. ובמדרש כתוב, הצילני נא מיד, ראשי תיבות המן. הוא התפלל כבר אז על המן. שלא יצליח במזימה שלו. מיד עשיו, כי זה הכל עשיו. כל שנה יש המן שלה. כותב הגאון רבנו יוסף חיים בשם אלשך. שמה? מסתכל תראה, האותיות, דווקא האותיות של המן, הן שונות מכל שאר האותיות. במה הן שונות? תיקח את האות ה, בתוכה יש ה. באלף יש למד פה. בית יש לזה שם. בית יוד תף, גימל, גימל יוד מם למד, דלת, דלת למד תף, אבל תיקח את ה, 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 אז בתוך ה יש עוד ה. תמשיך הלאה, תגיע לעוד מם, מם, מם. תמשיך הלאה, תגיע לעוד נון, נון, נון. יש בב, אבל הבב לא ניכרת במפתח, אני אומר נון, נון, נון. זאת אומרת, היה המן אחד בזמן החשברוש, יש עוד המן כל יום, כל שעה, כל שנה, כל שנה, ופי המן כמן. ולעזם תדרובו. צריך להסל אותו. ככה. אז זה לכן אמר המן, גם דרשו לשלוח מנות בפורים. הרי עוד מעט, תפתח את העיניים, תסגור. פורים יגיע, אינם פורים, יהיה איזה בחירות שלישיות, ואחר כך רביעיות, חמישיות. ככה, איך יבוא משיח? ככה, הגמרא אומרת, אין בן דוד בא עד שהתייאשו מן הגאולה.
זאת אומרת, די. מה פירוש התייאשים לגאולה? אנחנו חושבים, ראשית צמיחת גאולתנו. אנחנו הקמנו מדינה, ואנחנו, ואנחנו, ואנחנו. סוף מראה לנו הקדוש ברוך הוא, אם אתם לא מזכירים אותי, אתם לא יכולים לעשות כלום. הנה, להקים ממשלה אתם לא יודעים, אז מה אתם שווים? היהודים עם כזה חכם, את כל העולם הם מסובבים סביב האצבע. הרי ידוע, המוסד הוא הארגון, הביון העולמי. המוסד היום מספק מידע לאוסטרליה, לקפריסין, למי לא? למי לא? אפילו למצרים. לכולם. אבל לנהל פה מדינה אחת, למה? לא מזכירים שם השם. לא רוצה לקטרק חס ושלום. הוא רואה שיש, אתם יושבים פה בית המדרש, רואה את הילדים שיושבים תינוקות של בית רבן ולומדים תורה, בגלל זה הוא מרחם עלינו. אבל להם, המנהיגים, זה מחלה. חיידק יש להם. תקף אותם חיידק, ולא עוזב אותם. אז השם מרחם, לכן אמר כי הרי אנוכי אותו פני אבו ויקני עם על בנים. והקדוש ברוך הוא רחם עליו. תראה כמה עזר לו. מה הגמרא אומרת? סתם כדי לסבר את האוזן. הוא שולח לו מנחה לעשו אחיו. עזים 200, ותיישים 20, רחלים 200, ואלים 20. מה יש שוני בפסוק הזה? פסוק ט"ו, טו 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 טו, שונאי ישראל ימותו. עזים 200, מה מיוחד בו? שים לב, כל מילה מסיימת במם. עזים 200, ותיישים 20, רחלים 200, ואלים 20. מם אחרי מם, כולם ממים. אז הוא עליו השלום, רבי יעקב בעל הטורים, כך הוא כותב, אני אקרא לכם אותו. כל הפסוק מסיים במם, וכן פסוק ומנחתם ונזקיהם. איפה? בסוכות. ומנחתם ונזקיהם לפרים, לאלים ולכבשים, ומספרם כמשפטם. יש כמשפט ויש כמשפטם. גם זה מם. למה זה מם? שבשביל הבהמות ששלח לעשו הם 550 קורבנות בשנה, חוץ מהתמידים, כדי מפרש בפרשת פנחס. והם 8 ממין כנגדם, מלכו 8 מלכים באדום, זה בפרשה שלנו, בסוף הפרשה. ואלה המלכים אשר מלכו בארץ אדום לפני מלך מלך, לפני ישראל. כן? אז זה אמר, זה מם. לכך מסיים הכל במם, ושכל הבהמות ששלח לו היו בעלי מומים, שלא יקריב מהם קורבן. מהם זה מום. עכשיו לא רק זה, הגמרא אומרת שעתיד עשיו לבוא, הרי הוא, אתה חושב שהעשיו זה איזה, נראה כמו איזה, איך קוראים לו? ג'וני פקר או קסיוס קליי, מה שמו, הוא מת, לא? כן, הוא מת. הרי הוא עבר, הוא החליף את שמו למוסלמי, הוא הסתסלם, מה האסמו, טרף העמרו, תקטענו. אז זה היה שונא ישראל, וידי אמין גם, אתה זוכר אותו? מישהו גיים הביא אותו לפה, בהתחלה, היה איש צבא. עשו אותו צנחן, לימדו אותו להיות צנחן, אחר כך טייס. מה לא עשו? אחר כך נהיה רמטכ"ל. נהיה רמטכ"ל עשה הפיכה באוגנדה ונהיה שליט שם. מה היה עושה? הלו, אתה ישן? ידי אמין, תשמע, מה היה עושה? היה יושב, עושה ארוחה, יושבים, אוכלים, פתאום מישהו מעצבן אותו, לא עושה הרבה, הוא היה הר אדם, הוא היה ביקר פה פעם. איזה גוף, איזה. תופס את הבן אדם, זורק אותו למים. מה יש במים? תנינים, אוכלים אותו. והוא יושב, אוכל, מבסוט, מסתכל, איך זה, זה עכשיו יעשה, הוא מפרקס, והוא אוכל. אכזר. אז אלה, כל אלה, מה שמה וזכם. אז גויים זה גויים, גוי. אתה רוצה גוי, אתה רוצה ללמוד מהגוי, זה שם הצילן. הנה, עכשיו לא יודעים מה לעשות. ביפן,
מריחת. ביפן היום יושבים כל המדענים בעולם איך לעצור את המחלה של האינטרנט ושל כל הסייבר וכל זה, כי מה קורה? כבר זה נהיה מחלה, יש להם תוכניות, אמר לי אחד, עשרות אלפי תוכניות טלוויזיה באותו רגע, אתה יכול, להחליף. ויש שם כל הזמן איך צוחקים על בן אדם. תופסים אחד מסכן ברחוב, תן לו מכות, צ'פחות, ועושים עליו סרט. ומצחיקים את האנשים, בכל ההנאה של האנשים, הם מחנכים את הציבור שם, איך להתעלל בחסרי ישע. תופסים בן אדם, מתחילים לצחוק עליו. תופסים אחד, וזה נכנס למספרה, ההוא נכנס למתפרה, ההוא נכנס לפה, ועושים מהם צחוק. ולא יודעים מה לעשות, איך להתפטר מזה. ואין לזה תקנה. אין לזה, הם לא מוצאים לזה פתרון. כי הציבור כבר נהיה מכור לזה, לצחוק על השני. לסמוך במפלת חברו. זה הגויים. אז מה יהיה לעתיד? אומרת הגמרא, יבוא עשיו, והוא יענוק עם זקן, עם שטריימל, והוא אדמור גדול. ובצדק, שמע, הוא נכד של אברהם אבינו. ויצחק, הוא נולד מהם. והוא מתחיל, יושב בין הצדיקים, זה גמרא מסכת עבודה זרה. בדף השני, מיד תפתח, תראה שמה. בא הקדוש ברוך הוא, תופס אותו בבלורית שלו וזורק אותו החוצה. יושב בין הצדיקים. והוא יודע תורה, הכל הוא יודע, זה עשיו, אבל הוא עשיו. אז מה זה שווה? הוא לא שווה כלום. כל התורה שלו זה סתרה אחרה. זה לא תורה בכלל. אז זה העשיו הזה, עושה מה שעושה. ואחר כך עושה ממי. מה יהיה איתו? בא הקדוש ברוך הוא אומר לו, שמע, יש לי איתך חשבון, מה? אומר, איפה יעקב? יש לו איתך, יש לו תביעה נגדך. מה אומר יעקב? אומר יעקב, אני שלחתי לך עזים וטיישים ורחלים ואלים וגמלים ופרות 40 אחרי יש עוד רשימה שמה. תקן, 550 ראש. אלה מאז עד היום, כמה ולדות, כמה צאצאים, חשבון, מיליארדים. שלם. אני לא רוצה ממך ריבית. רוצה ממך את ה-550 שהבאתי לך, מתנה, אתה איתי, חמשחק. 550 הוא נתן לו, חמשי בעינו. ואומר לו עכשיו, כל הולדות שהם צריכים להוליד, עד היום תשלם. אין לו לשלם, ומה לעשות? שמים אותו במחבס, אתה יודע מה זה? בית האסורים בקלבוש. והם מקים אותו שם. אין מה לעשות. אז זה העתיד. והיה רבי יוחנן שמגיע לפסוק, זה היה בוכה. ואומר, אוי לו לעשיו שאין לו תקנה. כתוב בפסוק, תחת הנחושת אבי זהב. תחת הברזל אבי כסף. זאת אומרת, מה שלקחו מאיתנו נחושת, בית המקדש, ושדדו, בזזו פה בארץ, וכל רק זה, בארצות ערב, כמה יהודים עלו משם והשאירו את הרכוש שלהם שם, אז על כל נחושת, קילו נחושת, ישלמו קילו זהב. תחת הברזל, אבי עופרת. תחת העופרת, אבי כסף. אומרת הגמרא, אבל תחת רבי עקיבא וחבריו, מה יהיה להם לשלם? לא יהיה להם מה לשלם. אז זה עתיד לעשות איתם חשבונות עם כולם. אך אומר לך, למה ונציה כעת המים עלו? אוקיי, זה רק איתותים מהשמיים יש. זה איטליה, הם הרגו לנו את רבי עקיבא, הם הרגו לנו את כל הצדיקים. אז הם עתידים לשלם הכל במטבה. הכל מלא מלא מלא, אין פה הנחות, לא חצי חינם, אין, ראית יש ארוחת חינם? אין דבר כזה. אז כל זה יהיה לעזרת השם לאחר כך.
אחר כך מה היה? ויבטא יעקב לבדו, ויאבק איש עמו עד עלות השחר. אמרו אבותינו, שכל עוד ואתה רואה יש מאבק, תדע שעדיין לא עלה השחר. אנחנו כל הזמן במאבק על הדת, על התורה, על המצוות, על לומדי התורה. עדיין המאבק נמשך עד עלות השחר. אבל עלה השחר גמרנו. כמו שהגמרא אומרת, מה עשה בכמה חכמים שהולכים עם רבי אבא? איפה היו הולכים? בבקעת ארבל. היית פעם בארבל? עברת משם. הכביש נוסע מטבריה לכיוון מירון, הוא עובר לאורך הכנרת, נכון? ושם הזה, תסתכל מצד שמאל, שאתה הולך לכיוון זה, הצוקי ארבל. זה צוק מאוד מסוכן. שם מי שלא מכיר, יכול להגיע וליפול שם. נפלו בעבר, השם ישמור. אז זה צוקי ארבל, זה בקעת ארבל, היו הולכים שם. ופתאום השחר הפציע, וראו אותו פתאום, היה חושך, שחור, שחור, שחור. ופתאום רואים מנצנץ אור, דק, דק, דק. צריך הבחנה חזקה מאוד כדי להבחין בזה. אמר להם רבי אבא, אתם רואים? כך היא גאולתם של ישראל, המנצח על הילד השחר. זה כמעה, כמעה. יהיה חושך, לפני הגאולה, חושך גדול. ובלילה, ככותב רבנו הארי, תסתכל, מתי עלות השחר בלוח, תסתכל, ורבע שעה לפני זה, תסתכל ברקיע, שחור משחור. לכן הוא נקרא שחר. נהיה שחור, דווקא מהשחור הזה יתחיל לצאת האור. ואז יוצא האור, כתוב פסוק, אז יבקע כשחר אורך, ברוכתך מהרה תצמח, בעזרת השם. זה אנחנו מצפים ומחכים. יש פה את הרב עודד היקר שלנו, הביא את המכתב מהרבנים לכולם, וזה מצווה לפרסם ולחלק בכל המקומות כולם, כדי שאנשים יזהרו וישמרו וגם יזהירו אחרים. כי מצוות עשה הוכיח תוכיח גם את מי ש... אנחנו בעוונות הרבים, יש עכשיו משתולל, הפוליטיקה משתוללת, בפרט כעת. אז יש כל מיני זה, אנחנו מקווים משועת השם כערף עין, בזכות התורה הקדושה, תבוא לנו הגאולה. תקראו בעיון את המכתב הזה, חתומים עליו 15 רבנים, ויש עוד. בעזרת השם תבוא הגאולה בקרוב, יראו עינינו וישמח ליבנו. חזק ואמן.